ואני רוצה להגיד לכם שבכל התפתחות של דינמיקה, כמה שזה יותר מוקדם זה יותר חשוב. וזה עובד בצורה כזאת שהחמש שניות הראשונות יוצרות התניה לחמש שניות השניות, וחמש שניות השניות לחמש שניות לאחר מכן, כך שעד שאנחנו מגיעים לחמש דקות מההתחלה, כבר לא חשוב מה קורה. כי מה שקרה קודם כבר יצר התניה לגבי מה שקורה. החמש שניות הראשונות הן הכי חשובות. פה זה כרטיס הביקור שלכם בעצם. רושם ראשון. בואו תראו מה קורה כשאין דינמיקה, איפה שיש דינמיקה. אין דינמיקה, בוא תבקש ממני. מישהו יתעסק עם המחשב בזמן האחרון? אז איך סתם ככה קורה תקלות? אני לא יודע מה נצליח השבוע. אוקיי, זה כשאין דינמיקה. עכשיו שימו לב, נגיד יש דינמיקה. אהלן, מה העניינים? איך היה? תשמע, מה שעשית אתמול היה נהדר. תשמע, נורא טעים. אוקיי, נו מה? כן. מה הבעיה? כן? ניסיתם הכל, כל הזה? מה אתה אומר? אבל אני נורא עסוק, אתה יודע, ממש... דווקא השבוע? עכשיו, אתם רואים את העניין? אני בעצם אומר את אותם דברים שאמרתי קודם, אבל יש בינינו דינמיקה. כשיש דינמיקה חיובית, אתה לא יוצר קשיים, אתה זורם עם הבן אדם, הקטע לא נתקע. שלילית, אני חושב שיש פה הבעיה בהגדרה של המונח דינמיקה. אתה צודק. אז רגע, אז בוא נגיד ככה. כשאין דינמיקה, יש דינמיקה שלילית. זה המצב. זה המצב. עכשיו, דינמיקה שלילית, שאנחנו קוראים לדינמיקה שלילית, זה כשזה כבר יוצא משליטה ואתה תוקף את הבן אדם, זה כבר דינמיקה הרסנית. אני לוקח שנייה דברים שאמרתי. כשאתה פוגש בן אדם שאתה לא מכיר, יש דינמיקה או אין דינמיקה? אין דינמיקה. אני לא מכיר אותך, אתה בא אליי למשרד. שלום. מה שלומך? אין דינמיקה. אני מדבר איתו, אני לא מכיר אותו, שום דבר לא זורם. עכשיו שימו לב, איך יכולה להיות דינמיקה. שלום. אתה מזכיר לי מישהו? תגיד לי, יש לך אח? תגיד לי שכן. לא משנה, תן לי בכל אופן להראות את הדוגמה, לא משנה. אתה צודק, אבל אני רוצה להראות איך יכולה להיווצר דינמיקה. נגיד שאתה באמת מזכיר מישהו. אוקיי, יש לך אח? תגיד לי, הוא היה בצבא לפני 15 שנה? לא, אבל רק תענה לי כן. תשמע, אח שלך קוראים לו אבי. הוא היה עוד איתי באותו אוהל. מהרגע הזה יש חבל על הזמן דינמיקה. עכשיו, מה שאני רוצה להגיד, או שאתם גורמים לזולת להיפתח אליכם או לא. עכשיו, מה אני אומר? אם הוא לא נפתח אליכם, כל דבר שתבקשו הוא יעשה לכם את זה קשה כגיהנום. מה שאני רוצה בעצם להגיד, שהתפקיד שלכם בתקשורת זה קודם כל או לשבור את הקרח, איך שאתה קורא לזה, או ליצור דינמיקה, ואז הדברים יזרמו כי הבן אדם יהיה בעדכם. אנחנו בעד אנשים שיש לנו דינמיקה איתם. נכון.